בוקר טוב לכולם, אנחנו בהקדמת הרב של מסילת ישרים ואנחנו לקראת סיום. אומר הרב, אחרי שהוא פירט לנו את כל חלקי שלמות העבודה הנרצית, הסוף של זה שמירת כל המצוות כמשמעו. דהיינו שמירת כל המצוות כולן בכל דקדוקיהן ותנאיהן. בזה סיימנו אתמול. ובזה הרב בעצם מסכם לנו את הפסוק הכולל, שכולל את כל חלקי העבודה, שאומר ככה משה רבנו לעם ישראל, ואתה ישראל, מה אדוני אלוהיך שואל מעמך? מה הוא שואל ממך? כי אם ליראה את אדוני אלוהיך, ללכת בכל דרכיו ולאהבה אותו, ולעבוד את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך, לשמור את מצוות אדוני ואת חוקותיו. אז הנה כלל לנו את כל חלקי העבודה, שהם היראה, ההליכה בדרכיו, האהבה, שלמות הלב ושמירת כל המצוות. וזה רבותיי בעניין של שמירת כל המצוות, מה שהרב מדגיש כאן, שזה שמירת כל המצוות כולן, אבל הוא מוסיף בכל דקדוקיהן ותנאיהן. מה זה אומר בכל דקדוקיהן ותנאיהן? הרב יסביר בהמשך המסילת ישרים, אנחנו נראה. דקדוקיהן ותנאיהן זה המושג שנקרא מהדרין. מה זה מהדרין? אתם יודעים מה זה מהדרין? אמנם יש לנו פה מאפייה נפלאה נקראת מהדרין. עושה להם גם פרסומת על הדרך, כן, בד"ץ. אבל לא, מה זה מהדרין? מהדרין אחר המצוות. מהדר בארמית זה מחזר. הדר זה חזר. מהדר זה מחזר. מהדרין זה אומר שמחזרים אחרי המצוות. מחזרים אחרי המצוות. למה מחזרים אחרי המצוות? תראו לדוגמה, הגמרא אומרת, בואו ראה מה בין דורות ראשונים לבין דורות אחרונים. היו בדורות הראשונים, כשהם היו באים ואוספים את התבואה שלהם מהחצר, מהשדה, בשביל לחייב את זה במעשר, אתה צריך להעביר את זה דרך פתח הבית. אם לא, הכנסת את זה בשינוי, זה לא מתחייב במעשר. פתרת, חסכת הרבה. מה זה, אם לא התחייבת במעשר, מעל 20% אתה חוסך. במקום לתת ללוי, לכהן, לעניים, השתבח שמו, מצוין. אבל אם, אז זה חובה, באיזה אופן זה יהיה חובה? מתי זה יהיה חובה? זה יהיה חובה רק באופן כזה שאני מכניס את זה דרך פתח הבית. אז אומרים חז"ל, דורות הראשונים היו בכוונה מכניסים את זה דרך פתח הבית. ולמה? כדי להתחייב במעשר. אבל דורות אחרונים, ירידת הדורות, מה הם היו עושים? מכניסים את זה דרך החלונות, דרך גגות, דרך הערובות. העיקר שלא יתחייב במעשר. עכשיו מה הוא בא אומר לך? מה אתה רוצה? אני פטור. מה? אני פטור, נכון? לא עשיתי כלום. אם לא עשית כלום, אף אחד לא יכול להעניש אותי. אבל זה לא העניין שלא יענישו אותך. העניין הוא מה? לחזר אחרי המצוות. תשמח שיש לך פה מצווה לעשות. מצווה זה לא עול. מצווה זה לא דבר חס ושלום שאנחנו רוצים להיפטר ממנו. ככה חז"ל אומרים לדוגמה. תראו כמה דוגמאות נפלאות יש בדבר הזה של לאהוב את המצוות בכל דקדוקיהן ותנאיהן. ההלכה אומרת שאדם פוסע את הפסיעות של סוף סיום תפילת העמידה, אז הוא פוסע עם רגל שמאל תחילה. למה? ככה מסקנת ההלכה. כדי להראות שקשה עליו לבוא ולהיפרד מהתפילה, מהשכינה עכשיו שמתגלת מולו. אותו דבר גם כן, כשאדם פושט את תליתו, את הטלית, גם כן יעשה את זה דרך שמאל. כשאדם פושט את התפילין של ראש, גם כן עם יד שמאל. למה? להראות שקשה עליו להיפרד מהמצוות. זה עניין של אהבת המצוות. אהבת המצוות, שאתה אוהב את המצוות, כמה זה דבר גדול. כאן אומרת הגמרא גם כן במסכת מנחות, בדף ד' עמוד ב' כמדומני, שם מספרת הגמרא על רב קטינה. רב קטינה בא וראה מלאך. היה מלאך שפגש את רב קטינה. והמלאך הזה בא ואומר לו, היי, תגיד לי, למה אתה בלי ציצית? אז הוא אומר לו, מה זה למה אני בלי ציצית? אין לי בגד של 4 כנפות. בגד שאין לו 4 כנפות, הוא לא חייב בציצית. לא חייב. אז הוא שואל את המלאך, אומר לו, מה, אתם מענישים בשמיים על אדם שלא מכניס את עצמו לחיוב עשה? אם לא שמתי ציצית, לא ששמתי בגד של 4 כנפות ולא הטלתי בו ציציות, זה ודאי עבירה גמורה. רק פשוט לא באתי וחייבתי את עצמי בציצית. מה, מענישים בשמיים על זה? הוא אומר לו, לא. אבל בשעה שיש זעם ריתחה, בעידן הדריתחה, בעידן שיש זעם בעולם, אז שמה גם כן באים ובודקים את האדם בציציות, מכאן זה המושג הזה, כן? בודקים לראות האם הוא שם ציצית. ולמה? כי אם רואים בשמיים שאתה אוהב מצוות, שאתה אוהב, אתה רוצה,
אז ממילא זה יכול להציל אותך חס ושלום ברגעים החמורים ביותר. זה שאדם אוהב את המצוות. היום בימינו רבותיי, שאנחנו קונים טלית, קונים ציצית ומניחים על עצמנו, ברוך השם זה דבר גדול, זה דבר נפלא. כי אם אתה תלך עם החולצות שלנו היום הרגילות, אין בהם 4 כנפות, אתה פטור מציצית. אתה פטור. שאדם מקבל על עצמו ציצית, איזה דבר מרעיש עולמות זה. מה הוא מראה? הוא מראה, אני בא בקום ועשה, אני בא ומחייב את עצמי במצווה. לכן זה דבר כל כך גדול, אחרי זה מבטל גזירות. אתם מבינים? זה כשאדם מתייחס למצוות באהבה, ולא רק להיפטר מהם, כאילו, הנה עשיתי, לא, הוא מחפש את כל הדקדוקים והתנאים. למשל, למה הדבר דומה? תארו לעצמכם עכשיו באה אישה ומקבלת מתכון לעוגה הכי נפלאה בעולם. באים אל האורחים, היא רואה את המתכון, היא אומרת, עזוב אותך, קצפת כזאת, בוא נביא קצפת של זה, בני ברק 2 בשקל, כן? בוא, זה דבש, עזוב אותך דבש, שים כפית של סוכר וזהו. צריך זה, וכל דבר, עזוב, איזה עוגה תצא לה? איזה עוגת חנק? אנשים שם ינסו לתת ביס יחנקו מסכנים, צריך להעביר את זה על ידי משהו. למה? היא לא עשתה את זה בכל הדקדוקים והתנאים. למה שם אנחנו משקיעים? במתכון, שזה יהיה עם כל הדקדוקים ובדיוק איך שצריך להיות. למה? כדי שתעשה עוגה טעימה. אתה מכין לקדוש ברוך הוא מצווה, תעשה אותה מצווה טעימה, שברור על המסמך בה. אומר הרב, והנה כל אלה כללים צריכים פירוש גדול. כל מה שבאתי ודיברתי איתך פה בכמה שורות, צריכים פירוש גדול. ומצאתי לחכמנו זיכרונם לברכה, שכללו החלקים האלה בסדר וחילוק אחר יותר פרטי, ומסודר לפי ההדרגה המצטרכת בהם, לקנות אותם על נכון. והוא מה שאמרו בברייתא, הובאה במקומות שונים בש"ס, ואחד מהם בפרק לפני עדיהן, זה פרק במסכת עבודה זרה, זה לשונם. הרב בא ומקדים לנו הקדמה ואומר, אני הולך להביא לך עכשיו ברייתא. ברייתא, מה זה ויקטור ברייתא? זו משנה, כמו משנה, מדור התנאים, שלא הוכנסה לסדר הש"ס. זה דבר שהוא חיצוני, ברייתא מלשון בר, זה דבר חיצוני. ברייתא משמעותה חיצונית. זה משנה כמו משנה שהיא לא הוכנסה לסדר המשניות של רבי יהודה הנשיא, ולכן זה דבר שחכמי הגמרא מביאים אותו על סדר הגמרא, אבל לא בדור התנאים. מי שרוצה להרחיב את האופקים בעניין הזה, אפשר לשמוע את השיעורים לגבי הקדמה ללימוד גמרא, ששם פירטנו את סדר הדורות. מה? ברייתא זה של העברים. לא ברייתל, זה כתב ברייתל, ברייתל, איך זה נקרא? לא, זה ברייתא. רבי אליהו צריך ללמוד גמרא, רבי אליהו, בעזרת השם. אז זה ברייתא שהובאה שם. הרב אומר לנו, הברייתא הזאת, היא תראה לנו בעצם את כל הכללים האלה. פה זה נראה כאילו דבר מלוקט, אבל אין לי מסלול. אין לי מסלול ללכת בו בעבודת השם. אין לי. זה שומע יראה, אהבה, הליכה בדרכיו שזה תיקון למידות, טוב, תן לי דרך עבודה, נכון? אתה עכשיו רוצה לבנות בניין, אז אתה צריך לדעת מה אני בונה לפני, נכון? שיש גם לבנים, ויש גם איתום, ויש גם אינסטלציה, ויש גם חשמל, ויש גם... טוב, אבל תן לי איך זה נקרא? סדר עבודה. תן לי, זה משהו שאני אלך איתו. אומר לך הרב, מצאתי. איזה כיף. מצאתי. זה לשונם. מכאן אמר רבי פנחס בן יאיר, תורה מביאה לידי זהירות. זהירות מביאה לידי זריזות. זריזות מביאה לידי נקיות. נקיות מביאה לידי פרישות. פרישות מביאה לידי טהורה. טהורה מביאה לידי חסידות. חסידות מביאה לידי ענווה. ענווה מביאה לידי יראת חטא. יראת חטא מביאה לידי קדושה. קדושה מביאה לידי רוח הקודש. רוח הקודש מביאה לידי תחיית המתים. מה זה רוח הקודש מביאה לידי תחיית המתים? שכשאתה תגיע לרמה הזאת, בקרוב אצלכם בעזרת השם, אצלנו, תגידו אמן. הם לא רוצים רוח הקודש? מי לא רוצה רוח הקודש? לא כדי להיות בבא כמה. בבא, כמה אתה מביא? לא, אז זה שלום. אלא מה? כדי להיות בן אדם קרוב לקדוש ברוך הוא. רוח הקודש זה לא בשביל לספר לאנשים את התעודת זהות שלהם. זה שטויות, אנשים חושבים שזה רוח הקודש. יש אנשים רבותי חילונים יכולים להגיד לך יפה את התעודת זהות שלך אפילו בלי לחפש במשרד הפנים. יש אנשים חילונים שיש להם כוח של ראייה. יודעים עליך דברים. זה לא עושה לנו כלום. זה לא מרגש אותנו בכלל. בסדר. יש אחד שיכול להרים חזק, יש לו כוח, יש אחד יכול לקפוץ גבוה, יש אחד רץ מהר, יש אחד יש לו חדות ראייה, הוא יכול לראות ממש מרחוק כמו עיניים של נץ, ויש אחד שיש לו עיניים רוחניות. אבל זה לא מעיד על קדושה. אתה יכול להגיד את זה על כל דבר. על מה? כל דבר. אם אתה מסתכל עכשיו על רב, אתה אומר, תשמע, אז הוא למד, אוקיי, אז הוא יודע, בסדר, זהו. אבל פרופסור
הוא גם למד, גם יודע. אז מה ההבדל? ההבדל שאצל הרבנים, אני מדבר על רבנים, כלומר באמת, שהם באמת חיים תורה והכל, יש בתוכם אלוקות. אנחנו מחפשים את הריבונו של עולם. אני יכול לבוא להגיד, תשמע, אתה ממציא את מה שאתה אומר, אתה לא... תבדוק, באמת, לא, בסדר, לבדוק. אם אתה באמת... אתה מנהל שיחה, עזוב בדיקות. בדיקות ברור שאנחנו נביא אותו לנקודה שאנחנו נרצה. אבל הוא לא ירצה להגיע לנקודה הזאת. למה? הוא לא ירצה. אם עכשיו אני רואה רב שבא ומספר לי כל מיני דברים, והוא אומר לי, תשמע, אם אתה תלך לשם אתה תזכה, ואם אתה תעשה ככה... איך אני אקבל? מה פתאום? אני אבדוק אותו, אני אראה מי הוא, כמה תורה הוא יודע, כמה קדושה יש לו. אם אני רואה אותו פעם אחת פוגם בעיניים, או פוגם בלשון שלו בלשון הרע, מחוק אצלי. זה רב שמבחינתך הוא זה צריך לבדוק אותו. בוודאי. אם אתה לא יודע שהוא צדיק... שוב, אם בן אדם מוחזק כבן אדם צדיק, כולם מחזיקים אותו. אל תבוא, אני החוקר הראשי עכשיו, אני בא לבדוק. מוחזק, בן אדם מוחזק, זהו. לא. אלא אם כן אתה רואה שיש פה רגליים לדבר. שמע, נראה לי קצת חשוד. הרב הזה לא מתנהג בצורה ראויה. אתם מבינים? היה איזה אחד, סיפרתי פה פעם בעבר, לא יודע אפילו את השם שלו, לא זוכר. אמרו לי עליו, באמת נפלא, הולכים אליו. אז אחד תתחיל לספר לי עליו כל מיני דברים בהתחלה, ואתה רואה מה זה בן אדם, ברוך השם, לא דתי במיוחד, ברוך השם היום נראה לי כבר התחזק מאוד, ברוך השם. אבל לא, אתה יודע, אבל מה? יש לו חדות, ביקורת נוקבת יש לו. הוא התחיל לתאר לי כל מיני דברים שהרב עושה ולא עושה. אתם מבינים? הוא אומר, הוא בא ונפנף אותו באיזה נקודה מסוימת, הוא מביא לו כסף, הוא מתייחס אליו יותר יפה פתאום. הוא לא מתחיל שיעור עד שלא כולם מתאספים, ובינתיים אנשים, למה אין פה הרבה אנשים? למה אין פה הרבה אנשים? טוב, אני מחכה שיבואו הרבה. עכשיו מה, הוא אומר לאנשים דברים מדהימים, איזה דברים, באמת. אמר להם דברים, רבותיי, אני שמעתי ממנו דברים מדהימים. אבל אמרתי לו, לעניות דעתי, כדי אולי להתחיל לבדוק ואולי אפילו להתרחק. אל תדבר עליו לשון הרע, אל תגיד כלום, אבל אל תתקרב. ואחרי זה התגלה באמת עוד ועוד ועוד כל מיני דברים כאלה מוזרים לחלוטין. האדם יכול להיות שיכור מכוח. יש לו כוח, יש לו זה. פתאום אתה יכול חס ושלום להיות נפתל ועיקש. בוודאי. אז אם אני רואה עכשיו שיש פה קצת משהו, הבן אדם נוטל את אהבת כבוד, את אהבת ממון, את אהבת נשים. הלכתי לאיזה מישהו פעם אחת, לא אספר מי. נראה לי כבר היום ברוך השם כבר לא יודע, יכול להיות שגם הוא תפקד עדיין. הלכתי אליו. שמע, אתה רואה את הבן אדם מדבר עם בחורות, מגיעות אל הבחורות הכי רחוקות. א', כשאתם רואים שמגיע לרב, נקרא לכם בתור כלל, שני כללים אצלי. לא לפסול את הבן אדם על ידי הכללים האלה, רק לבדוק. שני דברים שצריכים לבוא ולהדליק לך נורה, תבדוק. או שהוא, אחרי הבדיקה, אתה תגלה שהוא צדיק מדהים, או שתגלה שהוא עוד שנייה בכלא. כן? מה הפשט? א', אם לא מגיעים אליו שום בני תורה, רק ציבור רחוק, נורה אדומה. למה? כי אם מגיעים אליו רק הציבור הרחוק, עמך בית ישראל, הם תמימים, הם לא יודעים מימינם ומשמאלם. אני ראיתי אנשים, לא שכולם, חס ושלום, אבל הם באמת, יש להם אמונת חכמים לפעמים כל כך תמימה, שאני אומר, הלוואי עליי. הרב אומר לשמו, יש לכם ככה וככה, כן, לפי הזוהר הקדוש, כתוב ככה, טוב, 25,000 שקל פדיון, בעזרת השם יעבור. מה יש, אנשים הולכים לגייס כספים ומביאים לו? מה אתם נורמליים? מה קרה לכם? ככה מבקש כספים אתה במקום נותן לו? מי, מה, מו, איך? תבדוק. האמת זה 3 דברים. דבר ראשון, אם אתה רואה שלא מגיעים אליו בני תורה, אנשים של צורה, כל שכן תלמידי חכמים, אם מגיעים לבן אדם זה כבר עדות מסוימת. לא רואה רק עמך בית ישראל, ולא רואה בן תורה אחד מגבעת חליפה. למה? כי יש לנו יותר כללים. למדנו. אנחנו מבינים איך בן אדם אמור להתנהג לפי דרכה של תורה. אתה גם יודע לעיין, כמו שאתה מעיין בסוגיה, אתה תעיין בבן אדם. אז אם עכשיו אתה רואה שלא מגיעים אליו אנשים כאלה, אתה מבין שבעצם אין עליו ועדת ביקורת. זה הדבר ראשון, צריך להדליק לך נורה אדומה, תבדוק את הבן אדם. דבר שני, זה הדבר שאמרתי שיש 3 דברים. דבר שני, כסף. אם הוא בא ודורש כספים מהאנשים, זה דבר שצריך להדליק נורה מאוד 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 חזקה. שוב, לאו דווקא לפסול אותו, שלא תטעו. לאו דווקא. יכול להיות שהוא באמת בא לתקן אנשים. היו צדיקים מאוד גדולים שקיבלו פדיונות עצומים, אבל הם באמת עזרו, באמת תקנו. אבל אתה צריך להדליק נורה אדומה. כל שכן אם הוא מתנה את העזרה שלו בפדיון. מובן? אם הוא מתנה. אם לא נתתם, אז לא, אני לא יכול לעזור. אתה רואה שהבן אדם כאילו ממש מתנה את העזרה שלו בכל דבר ועניין. תגיד, טוב, תתפלל עליי. פדיון אתה לא יכול לעשות פדיון נפש. פדיון נפש צריך לתת לידי כסף. טוב, אתה יכול להתפלל עליי? אתה יכול לברך אותי? תבורך. כמה מעורך פדיון? יש מחיר? פדיון יש לנו בעיקרון
לפי מה? לפי איזה עלות? יש לזה סכומים, 160 מטבעות. יש 160 מטבעות, זה פדיון הקלאסי של הרשש ועוד. אבל יש דברים שעמדו אותם צדיקים. אם שוב, צדיק ברמה גבוהה, כן, יכול להיות שהוא גם יעמוד את זה בסכום קצת יותר גדול. אני אבל לא נתקלתי עד היום במישהו כזה שביקש סכומים גדולים והוא לא... הם עובדים את זה גם לפי המעשה של אותו בן אדם. נכון. הם לשון הרע, עם כל מיני דברים, ואז הם נותנים את זה, כאילו נותנים את זה דקה. זה מה שאני אומר. אם בדקת את הבן אדם וגילית שהוא באמת אמיתי, אז זה שהוא ביקש ממך 5,000 או 10,000 שקל פדיון, זה מישהו ברמה מאוד גבוהה שהוא יודע את שורש החטא ואיך לתקן אותו. בדיוק. אבל אני אומר, זה צריך להדליק נורה, נורת ביקורת, תבדוק. והדבר השלישי, גולת הכותרת, האם הוא מקבל נשים. אם הוא מקבל נשים, כל שכן ביחידות, כל שכן לא צנועות, והוא מדבר איתם ככה, מה נשמע, כן, מה קורה, מה איתכם, איך אתם? אז או שהוא בן אדם שמבחינתו גבר ואישה שווים, והוא הגיע לרמות אדירות, כמו רבי נחמן שהעיד על עצמו שאישה, כאילו, אין לו משיכה מינית לאישה. רבי נחמן, ככה אמר, אצלי גבר ואישה שווים. צריך לעשות מצווה, הוא עושה את המצווה, אבל כאילו זה לא, אין בעניין. או שהבן אדם הזה פשוט, ברוך השם, שמגיעות אליו נשים, הוא אומר, תביא את החברות גם, כן, תבין? אז שוב, או שהוא צדיק מטורף, או שהוא באמת, שלא מדבר אליו, או שהוא באמת שומר על העיניים, והוא מצליח והוא לא רואה נשים, או שהוא חס ושלום, בן אדם שנהנה לקבל נשים. אז זה נורת ביקורת. הם מתייעצות, נכון, אבל תראה איך הרב מדבר עם האיש, כשאני הגעתי לאותו המקום, לא משנה איפה זה, הגעתי לאותו הבן אדם, אמרו לי עליו א' ב' ג', הגעתי, אפילו לא התייעצתי איתו, ישבתי שם, אני בעצמי לא יכולתי להיות מרוב הפריצות שהייתה שם, ואני רואה אותו נכנס פתאום לחדר, כולם חיכו לו כמו זה, ופתאום, מה נשמע? מה שלומכם? איך אתם? עכשיו הוא מסתכל על האישה. הלו, זה איסור הלכתי, עזוב חומרה וחסידות. אם האישה עכשיו כל כולה חשופה, והוא בא ומיישיר אליה מבט, אתה מסתכל, מה, הוא באמת מדבר איתה? אני קמתי, הלכתי. אחרי זה ברוך השם שמעתי כמה שטויות הוא דיבר, כמה דברים, כמה פה, כמה שם. לא עבירות פליליות, לא שרפו אותו לגמרי, אבל ברוך השם ראינו כמה דברים שקרים שהוא הוציא מהפה וטעה בהם. אז זה הבדיקות רבותיי. אז זה רוח הקודש, זה לא עניין של לדעת דברים, זה גם, אבל זה לא עניין של לדעת דברים. רוח הקודש זה להיות בקרבת השם נוראה, עצומה, נפלאה ומתוקה. זה רוח הקודש. עד כדי כך שכבר אתה מתחיל לקבל גם כן מסרים וידיעות עליונות שאתה לא יכול להשיג אותם בשכל אנושי. זה רוח הקודש. כתוב שהשולחן ערוך נכתב ברוח הקודש. עד זמנו של הגאון המהרש"א, בעל שם טוב אמר, כל החיבורים התחברו ברוח הקודש. דברים שאתה רואה רוח, מה זה רוח הקודש? שאתה מכוון משמיים לבוא ולכתוב את הדברים שאתה כותב. שאתה מכוון משמיים לדבר את מה שאתה מדבר. זה נקרא רוח הקודש נצנצה בו. אדם שכל הזמן לא פוסקת ממנו רוח הקודש, זה בן אדם שהוא בהחלט יודע נסתרות. יש צדיקים שיודעים עליכם רבותיי כמה עבירות וכמה לא. אבל זה נדיר, זה מאוד נדיר. זה רוח הקודש, זה לא רק ידיעות סתם לדעת תעודות זהות ודברים כאלה, זה ידיעות עליונות בשורשם של דברים, אבל מה? מכוח הקדושה, בלי מידות טובות, בלי לימוד תורה, בלי יראת שמיים, בטל ומבוטל רבותיי היקרים. אומר הרב, ואנחנו נמשיך לפרט בעזרת השם את הברייתא הזאת, וחסידות זה סיום הגמרא, וחסידות גדולה מכולן, שנאמר, אז דיברת בחזון לחסידיך. למי הקדוש ברוך הוא מדבר בחזון? מה זה חזון? נבואה, שאדם חוזה, רואה. אז דיברת בחזון לחסידיך. רואים שהחסידות זה הדבר הגדול ביותר. שוב, חסידות שהרב מדבר עליה, מה זה? אל תשכחו, חסידות זה לא של הבעל שם טוב, תנועת החסידות. זה הגיע מאוחר מהרמח"ל. חסידות מדובר על עבודת השם שהיא על דרך החסד, על דרך הלפנים משורת הדין. על שם זה נקראת תנועת החסידות, תורת החסידות בשם זה. הרמח"ל מעט לפני הבעל שם טוב הקדוש. כן, מעט לפני. אז אומר הרב, זה סיום הגמרא, והחסידות גדולה מכולן, שנאמר, אז דיברת בחזון לחסידיך. אומר הרב, אני מסיים את הפסקה, והנה על פי הברייתא הזאת הסכמתי לחבר חיבורי זה. ללמד לעצמי ולהזכיר לאחרים תנאי העבודה השלמה למדרגותיהם. ראיתם איזה לשון? ללמד לעצמי ולהזכיר לאחרים. אני לא יודע את הדברים, רק אני צריך ללמוד. בשבילך אתה יודע את זה, אני רק מזכיר לך. איזה ענווה. כל כתבי האריז"ל היו מונחים אצלו בכיס רבותיי עד גיל 13. זה אומר שלפני כן אתה צריך להיות בקיא בש"ס, בפוסקים, בכל כתבי הזוהר. זה הרמח"ל, ללמד לעצמי ולהזכיר לאחרים תנאי העבודה השלמה למדרגותיהם. ואבאר בכל אחד מהם ענייניו וחלקיו ופרטיו. הדרך לקנות אותו, ומה הם מפסידיו, והדרך לשמר מהם, כי אקרא בו אני,
וכל מי שימצא בו נחת, למען נלמד ליראה את השם אלוקינו, ולא תשכח ממנו חובתנו לפניו. אנחנו נחזור על הפסקה הזאת אחרי זה בביאור, אני רק מסיים את זה בזריזות. ואשר חומריות הטבע משתדל להסיר מליבנו הקריאה וההסתכלות, יעלה על זיכרוננו ויעירנו אל המצווה עלינו, והשם יהיה בכסלנו. בכסלנו זה בא, כביכול זה כינוי, כסלנו זה הכליות שלנו, שם המוסר כליות, הם הסנניות של הגוף, זה בכסלנו, שזה יהיה איתנו ויבטח אותנו גם כן, יש משמעות של כסלנו. וישמור רגלינו מלכד, ותתקיים בנו בקשת המשורר האהוב לאלוהיו. הורני אדוני דרכך, הלך בעמיתך, יחד לבבי לירא שמך, אמן. כן יהי רצון. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.